אני עבדתי במקום עבודה שהרווחתי טוב. אני חד הורית עם ילדה, והמחיה מאוד מאוד יקר. במיוחד עכשיו בתקופת הקורונה, הדברים התייקרו מאוד, ומצד שני, אתה בדיכאון, אתה סגור בבית, ואני מנסה להסתדר, להיעזר אם נותנים באיזה מקום אוכל או ביגוד. הילדה שלי לובשת רק בגדים יד שנייה, היא לא יודעת מה זה יד ראשונה. באתי עם עגלה כמו כולם, וקיבלתי דברים. קיבלתי ירקות, קיבלתי פירות, קיבלתי אפילו דברים שאני לא הייתי מעיזה לקנות כי זה מאוד יקר. אני שמתי לב שיש לפעמים דברים שאני לא צריכה ללכת לקנות, וזה עוזר לי. אני יכולה את אותו כסף להשתמש למשהו אחר.